כנראה שאין מקריות בעולם. הגעתי הנה היום למטרה של איזושהי תחקיר בחדשות על תעשייה של פרוות, ופתאום הבנתי שאני יוצאת מפה עם כלב, למרות שזה לא היה בתכנון. יש לי בבית כבר כלבה, בת חצי שנה, סופי, ואני מביאה לחבר היום, עוד אין לו שם. אני מאושרת, אני לא מבינה איך אפשר לחיות בבית שאין בו בעלי חיים. זה מוסיף המון המון שמחה והומור וטוב. זה מוציא מבני אדם רק טוב. אז עכשיו יש לי שניים, אז אני כבר אהיה ממש ממש טובה. והילדים שלי יהיו הכי שמחים בעולם. אני יודעת שאמיר, הבן שלי, מספר את כל הסודות שלו לכלבה, כל משהו, את כל החוויות שלו, את כל הפחדים שלו, היא החברה הכי טובה שלו. שזה נראה לי שלגדול עם כלבים כילדים, זה חשוב, באמת זה חשוב, זה נותן המון. ונכון שזו תקופה קשה עכשיו, אומרים שאין כסף וזה, אבל כלב מביא המון המון טוב איתו. וכלב או חתול, אז אני ממליצה בחום, פשוט ממליצה בחום, בואו לצער בעלי חיים, עמותה נפלאה, מתנדבים יקרים, גם כן הכלבים משפיעים עליהם פה לטובה, אז הם כולם מאוד נחמדים, ובואו לאמץ.